ערב טוב בית שמש, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך כל הקהל הקדוש שהגיע בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. ראש חודש אדר. מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. אנחנו בחודש הזה מרבים בשמחה. והיום בשיעור הזה נלמד כולנו מי זה אדם שמח. אתמול ברוך השם, אני רואה פה חבר'ה שהיו, זכינו ללמוד לימוד מוסר מאוד מיוחד. איך מגיעים לשמחה? למדנו שמגיעים לשמחה על ידי שירה. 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 לשיר. אבל היום נלמד מי זה אדם שמח. בלי לעשות כלום. רק לעשות פעולה אחת. ואומרת הגמרא, מי שרוצה להגיע לשמחה, יתקרב למידה שנקראת מילה דשטוטה. אתה רוצה להיות שמח? קח הכל בקלות. רוצה להגיע לגיל 100? איך אנחנו אומרים בפורים? מרימים כוס, אה? לחיים, לחיים, שנזכה לשמוח עד 120. פעם שמעת עד 130? אה, ישי כפרה עליך? אתה שמעת פעם עד 140? אבי, שמעת עד 155? יש מישהו אומר לך 119 כולל מע"מ? לא. כולם מה מאחלים אחד השני? שתחיה ותהיה בריא ותהיה שמח עד 120. הגמרא מלמדת מי זה שמח? מי זה אדם מבסוט מהחיים? שהחיים שלו דבש? שהחיים שלו עוברים כיף לחיות? שהחיים שלו זה תענוגות? מי מגיע ל-120? אומרת הגמרא, ארבעה הגיעו לגיל 120. והם משה רבנו, רבי עקיבא, הלל הזקן, ורבי יוחנן בן זכאי. ארבעתם הגיעו לגיל 120. למה? נלמד בשיעור הזה בעזרת השם. אומרת הגמרא, משה רבנו, מי זה היה משה רבנו? מה כתוב עליו? היה גאון? ככה כתוב עליו? לא ראיתי. מה כתוב עליו? ידע את התורה בעל פה, הלוך ושוב? לא ראיתי. ודאי ידע, לא ראיתי כתוב. מה כתוב עליו? הייתה לו בקיוס? מה כתוב עליו? הענב מכל האדם. מה שאתה לא אומר לו? הוא מחייך. אז ישיר, משה, מתי שאתה לא רואה אותו, איך שהוא לא מדבר, איפה שהוא לא נמצא, אז ישיר משה. מה זה אז? א', ז'. א', זה היום הראשון של בריאת העולם, ז', זה יום השבת, היום השביעי. אז, מ-א' עד ז', מראשון ועד שבת, מתחילת ועד סופה, ישיר משה. אני שר. אני קל לי. אתם צועקים עליי? קול של השם. פוגעים בי? אני ענב, אני פשוט, אני עובר לידי. עושים עליי מחלוקת מי? כל גדולי עולם? קורח ועדתו? כל המרנים והרשלצים והגאונים והמקובלים ורמרם וכולם עליי! אומר משה, שאני שותק. מה זה? מה עם שטויות? מה, לא כואב לך? גם אם כואב לי, מה שטויות? מה זה? זהו, לא. מה, ככה? כן, ככה. מה, אתה שם? אם ימיתו אותי? לא, שימותו לבעדם. משה רבנו. לא כתוב עליו איזה גאונות, לא כתוב עליו שהיה מתוחכם. מה כתוב עליו? היה ענב. אבי כפר עליך ענב, פשוט. מי אני? אומר הקדוש ברוך הוא, היי משה, אתה בכל ביתי? נאמן הוא. אתה נאמן לי. ואתה כל מה שלא אומרים לך, אתה לוקח את זה באהבה. כל מה שלא יוצאים עליך, אבא. יש כאלה מכניסים, מוציאים. יש כאלה מכניסים, לא מוציאים. משה רבנו, זה מעביר ליד, לא מכניס. אבא, הכל לטובה, מה אני שטויות, אבא. נכון, ויתרו עליי שהייתי ילד קטן, זרקו אותי למים. רצו, עשו לי טובה, רצו שאני אחיה. אני לא גודל עם רגשי נחיתות, אני גודל באמונה שזה לטובה. איך אני אגל את ישראל? רק שתיים גלו את ישראל.
אסתר שלא פגמה בכיבוד הורים, ומשה שלא פגד, לא פגם בכיבוד הורים. אם הייתי גודל אצל אבא שלי, אמרם, אולי הייתי מתחצף או עונה לו, או שקצת לא מכבד אותו, לא היה לי זכות לגאול את ישראל. כל לטובה. גדלתי בבית פרעה? וואלה, כן, גדלתי. כן. גדלתי בבית, באים אל השם, אני הרב, ואני גמור. אני גדלתי אצל רשעים, אני גמור, אני גדלתי אצל רשעים, גמור. גם משה גדל אצל רשעים. הוא גאל את ישראל בסוף. רק אתה לא מאמין שזה שגדלת שם זה לטובתך. הוא האמין. לא, רבנו, אבא שלי כופר, לא מאמין. הוא ישחט אותי. גם את משה רצו לשחוט. מי גידל אותו? פרו, חצי מטר. שייבה, וסנטין. מה, מי גידל אותו? גמד. מה, פרו היה, ראש? איך זה נראה? דרדסבא. מי זה היה פרו? מה פרו? מה זה פרו? יש את החורים של העכברים לאכול גבינה בתום וג'רי? פרו נכנס לשם חופשי. מי זה פרו? משה בכה? לא. אם לא הייתי גודל פה, לא הייתי גודל ישראל. ומצד שני גם גדלתי בבית מלוכה, למדתי איך מתנהל, למדתי פה הכל. כל מה שצריך למדתי פה. פרו זורק אותי מהבית? טוב, זורק אותי. איפה שאני אזרק, שם אני אמצא אישה. אני בכלא? בסדר, אני בכלא, אומר משה רבנו, אני בכלא. מה יכול להיות רע בכלא? שיהיה בסדר. מי מאכילה אותו בכלא? ציפורה. מי זו ציפורה? בת יתרו. מאכילה אותו בתוך הבור. בתוך הכלא. בסוף, אם הוא מתחתן, אם זאת שהאכילה אותו, כל דבר אומר משה רבנו. אני בא לפרו, בתחילו אורחימו. פרו, שמע, מכה ראשונה תבוא, חבל, חרם. לא, מקשיב טוב, מכה שנייה. טוב, אני לא, שלישית, רביעית, חמישית, שישית, שביעית, שמינית, שיעית. בחורות, אתה לא רוצה, בסדר, תקשיב. לא בלך, אני, לא. אני רק הודעתי לך את מה שכתוב, זהו. ענב. פשוט. אני אמרתי לך מה שלא, כי אתה לא רוצה להקשיב, אתה רוצה לצאת עליי, תצא עליי, מה אתה רוצה? אני אמרתי לך מה שממני, ממנו, אני רוצה להיכנס לארץ, בוא בוא אמר, תפסיק להתפלל, חלס והתחנן, חלס, תעצור! אבא, אתה לא רוצה לטובה? אתה תיפטר ביום שנולדת לפני 120 שנה. עליך יאמר עד 120. למה? ענב. לוקח הכל, קלות. הכל בדיל, יעבור, יעבור, יעבור. מה? איך אומר המהרש"א? הדיל הכי טוב עם הקדוש ברוך הוא אומרים רבותינו? להעביר. בדיל ויעבור. אם אתה מעביר, אין דיל יותר טוב מזה. תעביר. הלל הזקן. מי חולק על הלל? שמאי. הוא פעם רב איתו? לא. מה פתאום? מי זה? הלל. מי זה? הלל! רגע. מה? תפתח לי, רבי שמאי, תפתח לי, צדיק שלי. מי זה? הלל? רבי הלל, זה אתה, סליחה. פותח דלת, מה שלומך, רבי שמאי? בסדר, רבי הלל. אומר לו, רבי שמאי, אתה זוכר את הבוקר? אומר לו, כן, אתה כועס עליי? לא, חלקנו לשם שמיים. אומר לו, אתה לא כועס עליי, לא, תוכיח לי. אומר לו, יאללה, שלוף. אומר לו, הבת שלי הגיע לגיל 17. הבן שלך בן 18. בחור טוב. הבת שלי ילדה טובה. מה אתה אומר? חתונה. אמר לו, תודה רבי שמאי, אני אוהב אותך. מחר בבוקר נמשיך לריב, אני ואתה נגיחות. התווכחתי איתך היום, נו, אז מה? בערב נחגוג בחתונה של הילדים, נו, אז מה? הלל נכנס למקווה, אומר את הגמרא, בא בחור, צועק לו, הלל! הלל! מתלבש? עכשיו לא התלבש, זה לא סתם ג'ינס קרוע, מכפרה עליך. גרביון עם, איך זה נקרא? סירה? איך זה נקרא גרביים האלה? איך זה נקרא גרביים? סירה, למה זה נקרא סירה? אני תמיד, היה לי קושייה, למה זה סירה? למה לא יחתה? ככה, אני סירה. יעני את השד, סבבה. שם גרביים של סירה, שם לך נייק שוקס,
שם לך מכנס, הוא הצמוד הזה לגוף, וזה נקרא סקיני הזה, של נייק, שם לך חולצה של אדידס, 8 פסים, כובע של אנדר ארמור יוצא, לא, פעם, זה רבותינו, זה לשים גרביים, זה לשים לבנים, זה לשים סמלה, זה לשים גופייה, לשים תלית, לשים זה, לשים, סדר את עצמך. הלל! סידר את עצמו, יצא, צריך לפעול. מישהו קרא לו, יצא. יוצא אליו, אומר לו, כן, צדיק שלי. אומר לו, צדיק שלי. אומר לו, כן, צדיק שלי. צדיק שלי. הלל, תחזור, תחזור למקווה, תחזור. אתה קראת לי צדיק, קראתי לך, תחזור. ויתרתי, לא רוצה, לא צריך. אבל קראת לי כפרה, תחזור, הלל. בטוח צדיק, בטוח תחזור. מאה, תחזור. טוב, בסדר, הכל בסדר צדיק, כן. שבת שלום, שבת שלום. חזר. מתפשט, מוריד, זה לא מוריד 4 בגדים מכה. אחד, אחד. מרן הבית יוסף כותב, מי שמוריד בגדים, 2 בגדים במכה אחת, סגולה לאבד את הזיכרון שלו. הוא מתחיל לא לזכור דברים, למה? לא מורידים בגדים מכה אחת. מורידים, בקט, בקט. מי שמוריד ביחד, לא טוב 2 בגדים מכה אחת. אבל זה לא השיעור שלנו. נכנס למקווה, בגד, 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 בגד. אך, כוונות, בא לטבול, הלל! הלל! הללי! הללוס! בוא, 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 הלל, בוא, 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 קראו לי, תלבש. עוד פעם, אותו טקס, טק, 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 טק. צדיק שלי, ככה, ידעתי שאתה צריך אותי צדיק שלי. מה צדיק שלי? אתה צדיק שלי, כמו אתה צריך צדיק שלי? מי צדיק? אתה צדיק שלי, קראת לי. לא צריך כלום. אבל למה קראת לי צדיק שלי? מה אתה משלך צדיק שלי? תחזור, תחזור למקווה, תחזור. אבל צדיק, אתה מתבייש, אתה צריך... תגיד לי מה אתה צריך. תחזור למקווה. אבל צדיק שלי... אבל לא תקשיב, אתה תחזור למקווה, משוגע. אבל אתה קראת לי, תחזור. טוב, חוזר למקווה. עוד פעם, מתפשט. איך שהוא בא להיכנס פעם שלישית? כוונות. הלל! הלל! בוא, בוא רגע, בוא, הלל, בוא, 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 אני בוא, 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 הלל, בוא, בוא, הלל, בוא. בוא! מתלבש, עולה, אומר לו, צדיק שלי, חדתי שאתה צריך אותי צדיק שלי, מה הצדיק שלי? אומר לו, צדיק שלך, בגללך הפסדתי 800 שקל, 400 ו-400. אומר לו, למה צדיק שלי, למה הפסדת? הוא אומר, התערבתי עם מישהו שאני אוכל להרגיז אותך ולהעביר אותך על דעתך. והפסדתי לו 400 ועוד 400, בגללך הפסדתי 800 זוז. למה? מה חשבת? הוא אומר, חשבתי, אני אקרא לך בשם שלך, בלי בשם של הרע, תואר שלך. אני אגיד לך, הלל, בלי הרב, הלל. בלי להגיד לך, גאון, הלל. אני אקרא לך הלל ועוד אני אעשה לך לא הלל, הלל לי! אני גם קצת אזלזל בך. ואני גם לא אביא אותך ככה, אני ארים אותך, ואני ברגע הכי קדוש לך, אני אפריע לך. אני אוציא אותך מדעתך. אמרו לי, את הלל לא מוציאים מדעתו. הוא אין לו את העניין של הכבוד, הוא קל! אומר, פעם ראשונה אמרתי, טוב, יאללה. שנייה, שלישית, אמרתי, אי אפשר עליך. הפסדתי בגללך. אמר לו, מוטב לך, טוב לך, עדיף לך שהפסדת 800 ולא חס ושלום מוצאת אותי מהשלווה שלי. כי השלווה שלי זה אני כלום. אני כמו משוגע. מילה דשטוטה. אז קראת לי, למי אני? כנסו לשער מנשה. תראה 999 מתוך 1,000 על הבוקר, כולם מבסוטים. וכולם אומרים, אחי, אני מת עליך, גבר. הוא אומר, גם אני נשבע לך. לא עובר כמה שניות, שואלים, מה? מי לדעתכם המשיח, כולם? אני...
משוגע, דע לך איך אתה מזהה משוגע? אומר לך, אני המשיח. דע לך, אומרת הגמרא, אם הוא היה כזה טבעי, קנה בו. אם הוא כזה בטבע שלו, בלי שגעת, קנה בו, הוא שלם. מה הייתי בראשון לציון בשיעור? בשיעור ברשלץ. בסוף השיעור בא לי מישהו, אמר לי, הרב רונן. אמרתי לו, כן צדיק. אתה לא מזהה? אמרתי לו, מאיפה כפרה עליך? מסתכל טוב. אמרתי לו, אני מסתכל עליך העיניים שלי. הרב רונן. אמרתי לו, מה אני מעל פיקור, מה קרה? מסתכל עליי שוב. עכשיו אמרתי, מה, כדורגל? לא זוכר. תל נוף, שירתי שבוע. מחנה 80, הייתי חודש, מתוך זה 70 פעם הייתי בגימלים. כלא 4, היה לי אגף מיוחד. איפה? מה? חוץ לארץ? לא זוכר אותך! הסתכל טוב. הסתכלתי! פתאום קיבל עליי קריז. אמר לי, רונן? אמרתי לו, מה? אני מרשה לך להגיד להם את האמת. אמרתי לו, למי כפרה? רונן, תודיע להם. אמרתי לו, פעימו. אני מתיר לך היום, זה היום! הנה, אתה זוכר אותו? אמרתי לו, זה יום! נהייתי אדום! אומר לי, רבנו! זה הזמן! זה הזמן למה? לא קלט לי! הוא אומר לי, מסר להם, אני פה! אמרתי לו, גבר עליך, עזוב, אתה מתאים לו טיפה! אמרתי לו, חכה עם הבשורה, גבר עליך! הוא אומר לי, אם לא, אני עוד ילם, עוד ילם! הלך לי כל הקוביות. די, תביני מים. חכי, הצלנה נגמרה בי. הורדנו את זה מעריכה. אבא, אך תודה. איפה זה? אתה שם דיוב שיש מים? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מי שנכנס אדר, מי ש, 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 מי שנכנס אדר, איי איי איי, מי שנכנס מרבין בשמחה, מי שנכנס מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה תמיד. מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה תמיד. איי, מצווה גדולה להיות בשמחה, מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות. אני אמרתי לו, עזוב!
יעני, אל תבשר, זה לא הזמן, תמתין! אבל הוא כפר עליו, השם ירפא אותו רפואת הנפש והגוף, הוא אמר להם, רבותיי, אני מבשר, אני המשיח! כן, כן, אל תסתכלו עליי ככה, זה אני! האחד ששבע את יופייך! שנתן את הכל בשבילך! אני קלטתי את זה, הסתובבתי איתי בהלם. אחרי השיעור של דבר כזה, מים אחרונים חובר? הסתכלתי עליו, אומר לי, הרב רונן, תגיד אם זה נכון! אמרתי לו, ודאי! ברור! אמרתי לו, כפר איפה החמור? הוא בא אליי בסוף, אמר לי, אתה הבנת שזה אני? אמרתי לו, ברור, תיגל אותנו כבר! תיגל אותנו כבר! הרגת אותי, תיגל! אומרת הגמרא, אתה רוצה להיות שמח, מילה דשטותא! תעשה את עצמך, אני מבסוט! הכל עובר לידי! מה זכה הלל שחי 120? אי אפשר להוציא אותי מהשלווה שלי! אני אומר לכם, אני עובד על זה, עובד על זה יום-יום. רונן, אתה כלום. אתה שום כלום, אתה לא שווה כלום. לא הפה הזה עושה, כי הקדוש ברוך הוא יכול לסתום את הפה שלך בחמש דקות. לא רגליים אלה רצים, כי אתה יכול חס ושלום לשבת ולא ללכת שבועיים שתיים. לא המוח הזה חושב, אלא הקדוש ברוך הוא שם לך במוח, רונן, אתה כלום! רבנו בכי כותב, מי שמתגאה באחד התכונות הטובות שלו וחושב שזה הוא הקדוש ברוך הוא שם יפגע בו. איזה סופר, סתם אתה, יש לך כתב מספר אחד בארץ. קום להגיד, זה לא אני, זה השם. אתה אומר לו, ברור, תראה איזה אצבעות, תראה איזה ידיים. תראה איזה יופי. יא טמבל. יש לך יומיים עם הידיים לביא, יומיים. יומיים. תלך לאיזה חבר, לאיזה... נגר, תגיד, וואי, מה נשמע? קחק לך לך היד. אתה מתגאה במה שלא שלך. רבותינו הבינו, זה לא שלי. משה, אתה כזה? כי אני לא כלום, אני כלום. הלל אתה, אני כלום. אני שום דבר. רבי עקיבא, זלזלו בו? כן. בין 40 ו... עומד עם ילדים בכיתה כיתה א', בגיל 6-7, לומד איתם א' ב', כולם צחקו עליו. בא הביתה, אומר לי, אשתו, צוחקים עליי, רחל. הוא אומר לו, תזכור, צוחקים עליך? תזכור, אנחנו כלום. לך עוד יום. תעבוד על עצמך. לך תעמוד בשוק כשיצחקו עליך, ככה תלמד שאתה כלום. רבי עקיבא, אתה רוצה להיות משהו? כן. רוצה? מה שתגיד, כן. אני רוצה שתהיה, אני מאמינה בך שתהיה. אתה רוצה ללמוד ממני? לך לשוק, תעמוד באמצע השוק, תעשה מעצמך צחוק. יום, יומיים יצחקו, שלוש, ארבע יצחקו, זהו. אדם בהתחלה חוזר בתשובה, אבי, מתבייש לשים כיפה. אומר, מה יגידו, יצחקו, יש כאלה חוזרים בתשובה, נהיים רבנים, דרשנים. אומר לך, אני מתבייש עם הכובע, מה יגידו, יצחקו. הרב שלימד אותי, אמר לי תמיד, נכנסתי לו למשרד פעם, אמר לי, תזכור, הנה תורה תמונה של מרן הרב עובדיה, כל התחלה שלו צחקו עליו. היום כולם צוחקים בזכותו, ומי שצחק עליו בוכה עד היום. התחלה היא לא קל. יום אחד יצחקו על הכובע, ביום השני יתבטחו על הכובע, יראו שהכובע הזה מתאים לך לראש, יושב עליך טוב, אתה רציני? יום אחד יבקשו ברכה מהכובע שלך. כמה בנות חוזרות בתשובה? רבי אהרון, צוחקים, צוחקים עליי, צוחקות עליי, חזרי, חזרו את תשובה אחרת, צוחק. זאת, שבועיים, שלוש, תראי, אתה זורק את הכל, קורה. צוחקים עליהם. כן, זלזלים בהם.
יום אחד יראו אותך ככה, אחרי שנתיים שלוש, את עמדת על שלך. ידעת אני כלום, שיצחקו עליי, אני של השם. יום אחד ישבו הבית, יגידו, ראית אותה? זה לא זמני, זה קבוע. ראית איזה שמחה יש לה עם הקבוע? ואנחנו עם, בועסות מהזמני שלנו, יקנו בה, ירצו כמוה. איך מגיעים לזה? אני כלום. אני שום דבר. אתה רוצה להיות רבי עקיבא גדול? לך תתבזה בשוק. לך תשב, תלמד עם ילד בן שבע, א', ב'. יצחקו עליך. באספת תורים, אתה תהיה אבא של עצמך. לך, מן, לך. לך, לך. לך, תעמוד עם החמור בשוק, שים עליו, ושיבזו אותך. לך. רוצה להיות רבי עקיבא? אתה רוצה להיות עקיבא בן גרים, או שאתה רוצה להיות רבי עקיבא? מה שתגידי, רחל, אני רוצה שתהיה רבי. אני אשב בבית כל החיים, אני אעבוד מהבית, אני אפרנס את הבית, אני אהיה בבית. אני לא אראה בחוץ. אבל אתה תהיה רבי. רוצה? מה שתגידי. תתבזה. תזכור, אתה כלום. אבא שלי לא רצה אותך? בחוץ לא מכירים בך? אומרים אתה בן גויים? אומרים אתה ענף, אתה לא יודע עליו, אתה אלפבית! בור ועם הארץ! תזכור, זה ירים אותך להיות רבי עקיבא, אבל תקבל באהבה, תצחק, תשתוק. יש פה מישהו לא מכיר מי זה רבי עקיבא? יש פה מישהו לא יודע מי זה רבי עקיבא? לא יודעים? יודעים. למה? אבא, תודה על הכל. תודה, אבא. אבא, תודה, מי אני? חי עד 120. ענב. אבא, אני כלום. אומרת הגמרא רבי יוחנן בן זכאי, מעולם לא פתח דלת לתלמידיו אלא הוא עצמו. יבוא, רבי, הדלת סגורה. אשתו אומרת לו, רבי, אני אפתח חס ושלום, הילדים שלה, אני אפתח חס ושלום, קם, פותח דלת. כן, צדיק שלי, בוא, סליחה שהייתה סגורה, בדרך כלל היא פתוחה, וגם שהיא פתוחה, אני רצה לקבוע צדיק שלי, כנס. רבי, אבל אתה כבר, שמי אני, תגיד, אני כלום. אבל רבי, אני עכשיו הקמת אותך, ממה זה הקמת אותי? אם אני לא יקום, אני כלום, מה זה, אני כלום. כן, כן, רץ, פותר, כן, צדיק שלי, בוא אליי, צדיק, בוא, כנס. רבי, אני הרסתי, מה זה, אני כלום. אם מישהו אחר יפתח פה דלת, זה הבושה שלי. תראה לך, אני אשב, אתה תדפוק בדלת ואני אגיד, פתחי לו את הדלת. תלמיד שלי הגיע, פתחו לו מיד. הוא מחכה, אני מחכה לו. נשק. נשק, עוד בוסה, גם פה, פה, כן, כן, טיפה עמוק, טיפה עמוק, כן, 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 גרד לי פה, כן, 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 עם השיניים, כן. חולה כבוד שכמוך. רבי יוחנן בן זכאי, לא היה דבר כזה שהוא לא פותח דלת התלמידים שלו. אתה בא אליי אורח, אני מנגל לך. אתה בא אליי אורח, אני מוריד את כל הביגוד הזה, עכשיו אני חבר שלך. מי אני? אומרת הגמרא, לעולם לא הקדימו אדם שלום, אפילו לא נוכרי בשוק. שמעתם? אומרת הגמרא, לעולם לא הקדימו אדם שלום, אפילו לא נוכרי. אתה רואה אותי עכשיו? אתה לא רואה אותי, אני רואה אותך, אני חצה לך. אבי, אבי, מה שלומך? אבי, מה נשמע? אבי, מה נשמע? זה יוחנן, אבי, מה שלומך? רבי יוחנן, מה שלומך? לא ראיתי אותך, אני ראיתי אותך. נוחי, אתה יודע מה זה נוחי? אישה, אתה יודע מה זה נוחי? אחמד,
מכיר אותו? צועק לו, אחמד! אחמד, רגע! רץ, מה נשמע אחמד? בסדר, יוחנן? שו יוחנן? אומר לו, אחמד, ראיתי אותך, הייתי חייב להגיד לך שלום. יש גדולה כזו? נוכרי! ניקוס מרטיס, אומר לאחד, ניקוס! שלום! יש כאלה, אחים לא אומרים שלום. חברים, הוא רואה אחד, לא אומר לו שלום. אומרת לך, הגמרא רוצה לחיות עד גיל 120. רוצה להיות עד 120 בריא, שלם, שמח. רוץ! תגיד שלום לאנשים, תצחק, תחייך, שלום אחמד, שלום, שלום דוד, שלום יוסי, שלום רבי, שלום, שלום, שלום. איפה באת? ראיתי אותך, זיהיתי, באתי להגיד לך שלום. אתה בא אליי, אני לא אפתח, אני לא אקום, למה? מי אני? מי אני? כלום אני כאן. אומרת הגמרא, ארבעה נפטרו בגיל 120. משה רבנו שהיה ענב. הלל הזקן שהיה ענב. רבי עקיבא שהיה ענב. ורבי יוחנן בן זכאי שהיה ענב. היו עוד הרבה עם ענבה. אבל אלה השורש שלהם עבדו על המידה הזאת. אני כלום. אני שמח. אני מבסוט. רואה עכשיו מישהו לידי מפרגן לו, מרים לו. מי אני? מי אני? מה אני? אם זה שלי, המים שלי. יבואו לפה לשלוט, מתי הם יהיו צמאים? כתוב של רונן, רק אני אשתה מהם. אני אגיד לכולם, קחו. לא, כתוב שלך, בסוף תראה אם ישקו אותי במים. מי אני? מי אני? ברח, ברח מהכבוד. ברח מהכבוד. אנחנו בשיעור הבא נמשיך את זה. בעזרת השם לא נדבר ביום רביעי, אני מחר בצפון כל היום. אבל יום רביעי אני ממשיך את זה. איך להגיע לשמחה? היום למדנו להגיע לשמחה על ידי מה? על ידי מה? אני כלום. אין לי כבוד. מי אני? לא מחפש כבוד. מה פתאום? מי אני? נלמד את זה. חייב לשנן, לעבור על זה, ללמוד את זה. להגיד לעצמי, אני שום דבר, רוצה להיות שמח, מי לדשתותה, אני שטות, אני כלום, אני שטויות, אני שטות אחד גדולה, אני שטויות. אבי מלך, עוצר את דוד המלך, שם אותו בבית האסורים. אבי מלך היה מלך פלישתים. חוזר הביתה, הוא רואה את הבת שלו, אומר לו, אומר לה, מה זה, זה מה יש לך, מה קרה לך את? מה זה, זה, מה, את צריכה לישון? אומרת הגמרא, התחילה לדבר עם הקירות, השתגעה, איבדה דעת. אבימלך אומר, מה אני, תביא, אני צריך לטפל בזה, הבת שלי. יום, יומיים, שלוש, אומרים לו, זה, דעתה לא התיישבה עליה. זאת התעוררה בבוקר עם שיבוש. זהו, דברת עם עצמה. אבי מלך עם עצבות הולך לבית האסורים, נכנס לבית האסורים שלו, שהיה צמוד למקום שלו, יוצא מהמקום שלו לבית האסורים שלו, רואה את דוד המלך עושה ככה, הוא אומר, מה זה, זה מה זה, כנראה שכולם נדבקו במחלה הזאת. מה זה, זה, זה מלך? אמרו לו, זה דוד המלך. לא, אני מכיר, דוד המלך זה גאונות. זה לא גאונות, זה חולי, זה לא, זה לא, פעם לא טביעת אצבעות. פעם אתה לא לבדוק עם טביעת אצבע. פעם אתה רואה את הבן אדם, אתה מבין, אומרים לך, זה הוא, זה הוא. הוא לא מתנהג ככה, דוד, לא מתנהג. אומרת הגמרא, ויגרשהו, והלך. למה גירש אותו? ראה משוגע. אמר, זה משוגע? אומר רבי נחמן מברסלב,
אדם שעושה את עצמו משוגע, עושה את עצמו, מה שתגיד, מה שתעשה לי, הכל השם, הכל, אני מבסוט, אני. אתה ככה מתנהג, אתה לא מלך, לך. מפה אתה לומד, מי שרוצה לנצל מכעס ומכבוד, ידע, אני כלום, אבא, תודה. אני כלום, אבא, תודה. אני שום דבר. אני כלום. בוא, בוא לפה, בוא לפה, בוא. אשתי כפעם עליך, זה אותי. בוא לפה, קח את הזבל, יא זבל. לא, למה ככה? למה ככה? אני עובד על עצמי. עובד, אתה עובד על כולנו, קח את הזבל, יא פח, אשפה, קח את הפח. אבל למה כפרה עלייך? למה? למה אני אקבל את העצבים? למה? מי יקבל? מה? חרבות. גלדיאטור. 300. בתור אחד שהיה חולה סרטים בסינימה 3 פעם ביום. אתה רוצה ללמוד מדוד? בוא, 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 יא פח אשפה, קח את הפח. צודקת, אני פח, מי אני? אני פח אשפה, אני. כפר עלייך, איזה פח לקחת? כמה פחים? מה יש עוד לקחת? איזה רומטר כפר עלייך? מה יש לך? כלום, כלום, מה אני? מי אני? כלום. מה אתה? כלום חיים שלי, מה עוד לקחת? מה להרים כפר עלייך? מה כפר? מה שתגידי, אני... תגידי, מה אתה דפוק? כן, כפר, אני דפוק. רואים? מה זה רואים כפר עליך? אני אומר, מה זה דפוק? מי יום יפה? תגידי, מה יש? יש לי כפר עליך, אני מת עליך. מה לזרוק כפר? גם עוד, מה את רוצה? מה לזרוק? מה לזרוק? מה כפר עליך? מה? תגידי, מה? גם את עצמי לזרוק? מה יש לך? מה אין לי כפר? יש לי אותך, יש לי הכל, השם יקרב אותך, מה אין לי? מה, השתגעת? כפר עליך, על מה הייתי נולד ככה, כפר עליך? מה קרה? באת משיעור תורה? זה מה שקרה, כפר עליך, הייתי משום שרונן, אמרתי תהיה משוגע, כפר עליך. טוב, די מה, עזב, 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 יאללה, לילה טוב. מה, כפר עליך, אין תולך לדישון? חולה עליך, אני... ותתחיל לצחוק הרבה, אני תקריא אותך, כפר עליך, אין לי מלדבר, שהוא גאה. שיש להם מלדבר, היא לא מפסיקה לדבר, שאין להם מלדבר, כפר עליך. מי לתשת אותה? בכביש מישהו בא לחמך, חתכת אותי! סליחה, כפר עליך, אני דפוק. אני ככה, אני מגיל קטן חותך אנשים. הפסקתי עם החיתוך של האנשים, שמתי כיפה, התחלתי לחתוך בכביש, כפר עליך, סלחתי! עזוב, כפר, השטויות, השטויות. ראה אותך מפגר, הביא השטויות. תאמין, מי לדשטות? אתה בא לתור של הרופא, כתוב לך 925, זה אומר לך יש לי 928, הייתי פה לפניך. כפר עליך, מה אני אגיד לך? אני 925, כפר, מה אני אגיד לך? אבל אני חצי שעה פה, אני יודע, כפר, אני בזמן הזה הייתי בבית, וזה, חיכיתי, אתה יודע, מה אני אגיד לך? זה המספר שלי, כפר עליך, מה אני... אבל הייתי, זה מה שאתה רוצה, תעשה, רק... אתה יודע שיקרו למספר הבא, זה אני, כפר עליך. ואז פתאום אומר לך, 925, כנס לחדר 3, דוקטור סעיד אבו טריף אבו שח. ואז אתה אומר לו, אתה רואה כפרה עליך, כפרה עליך, אני רוצה את זה. כנס, כנס, יא טמבל, כנס. מה תגיד לו? מי אני מאכפני, מה אני אומר, אתה עושה, מה אני אומר, אתה עושה, רוצה נורמלי? תהיה משוגע. מי מצליח היום? כל המשוגעים, אה? כל המשוגעים. כל המשוגעים מצליח. מי הילד הכי טוב בבית? הילד שהכי מופע בבית. מי הכי מצליח? אני אומר לך, מה אתה יודע? אין כמה. אין, לא יודע כלום, לא יודע כלום. איזה חיים קלים? איזה חיים קלים? כמה אנשים רבים בתור לדואר? כמה אנשים רבים בתורים, בפקקים? תחייך, תחייך. תחייך. יש פקק עכשיו עבודות בכביש, אני כפרה על הקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים אוהב אותי, אני אין לילה שאני לא נתקע בעבודות האלה. אין לילה, יש לי נסיעה שעה, השם נותן לי עוד חצי שעה.
איזה כיף זה לצאת באמצע הלילה, אתה עכשיו יוצא, אתה עומד, אבא כפרה עליך, עמד, איזה כיף, אני אומר לכם, אני צריך להתחיל לעשות את זה יותר, עשיתי את זה פעם, פעמיים, זה עבד לי טוב, אני לא יודע מה קרה לי, אני לא יודע, אני לא יודע, יותר מדי כיף באוטו, לא יודע מה, המוזיקה, הרמקולים של בורוס, מה אני אגיד לכם? אתה יודע, יצאתי פעם אחד לחוץ, לפני שנה וחודשיים זה היה, שלושה חודשים, לפני חנוכה, שנה שעברה. לא ישכח, היה עבודות בכביש, חצי שעה, היה כתוב לי בווייז, המתנה בזה, חצי שעה בפקק. ואתי, מה אני אעשה חצי שעה עכשיו? מה אני אעשה? הלאה, יצאתי החוצה, ככה, אתה יודע, ככה וזה, אתה יודע, ככה יצאתי החוצה, אתמול. בא למי שאמר לי, רון, איזה אתה? לא יודע, ככה אומרים, אני יודע. אתה יודע, התחלנו לרקוד, לשיר וזה, בא איתנו. היה איזה אחד יצא, אומר לי, מאיפה מקור השמחה שלכם? אמרתי לו, ממי שאמר, והיה עולם. עומדת, הם האנשים היחידים שעומדים בפקק ורוקדים. אמרתי, בוא תצטרף, קוש קוש. אומר לי, זה לא בשבילי, אני לא מאמין בזה. אמרתי לו, ומה אתה מאמין? נכנס לאוטו, אני והוא מפס... זה יושב באוטו ככה. אומר עליי, תפגר, תפגר, שוגר, לא נורמלי. הדתיים האלה, חרדים האלה, משתמטים, הוא לא יודע שתי צבא הטמבל הזה. אז הייתי שנתיים 24 זמני, קבוע, לא משנה. חרדים, חיידקים, חיידקים. עכשיו הוא אוכל את עצמו, עוד יומיים מת. ואני עומד בפקק מבסוט! מה, מחזק את ההוא, מחזק אותי? מי חי יותר טוב, ההוא הטמבל הזה שבוחר כחול לבן? הוא אני, שעומד על הפסים של הכחול לבן. היי, כבר עליך, מה? רגע, כמה? מי זה בשלוטה? כן, אני, כן, אנס. אנס. אתה רוצה עוד מבסוט, זה הדרך. זה הדרך. שיעור הזה אני רוצה שתיקחו להוריד מהכבוד. ענווה. אני כלום. רוצה גם להוסיף על הכלום שלך שמחה? אבא, אני שום דבר. תוסיף מילה, תשתותה. אבא, הכל עובר לי, הכל עושה, הכל טוב. הכל טוב. הכל טוב. האדם הכי שמח זה אדם שלא לוקח דברים כבד. קח את הנמלה, מכל גובה שהיא תיפול, ממטוס, ממשיכה ללכת. למה? קלה, קלה. קח את המצא אחרי 20 שנה, בבוידה. 20 שנה, אתה עובר דירה אחרי 20 שנה. אתה פתאום מוציא קופסת מצא ואתה רעב. אתה פותח, אתה נותן ביס, בורים מיני מזונות, והביס הזה כאילו אתמול יצא מהתנור. למה? כי לחם אחרי שבוע ירוק. כי הוא כבד, הוא מתנפח! מצא בתנור לא מתנפחת. לכן 20 שנה היא טריה. תוריד, אני כלום. אני כלום. אני כלום. שום כלום. אני כלום, כלום. הלוואי נחיה ככה. אם יהיה ככה, לא יהיה רציחות, אבי. לא יהיה כלום רע, לא, פחות גירושים, אם בכלל. ברוך השם, אני אוכל בצהריים להיות בבית עם המשפחה. במקום להיות כל הזמן בתי אבלים, שלא עוד אחד נרצח ונרצח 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 ונרצח, רצח את בת זוגתו והתעמד! למה? נהיה משוגע במקום להיות קצת משוגע. איך קצת משוגע? מי לדשתו אותה? לחיות כאילו אני כלום, כלום. במקום לחשוב שאני הכל ומי יפגע בי, מי ידבר אליי? כל הסכסוכים, כל הצרות, זה רק מזה. כבוד, כבוד, כבוד. בית שמש, בסדר? התחזקנו קצת. למדנו קצת להוריד מהכבוד. למדנו מחד 120. לכן שאתם חוגגים יום הולדת ואתם רוצים לחיות עוד שנה, תזכרו, אפשר לחיות עוד שנה, אפשר לחיות עד 120, לא יותר, אבל בזכות סגולה אחת, מידה אחת, ענווה, ההפך מגאווה. אבא, אני מוכן להבין היום אחרי השיעור. אני כלום.
והכי נורמלי זה קצת משוגע. בטעם. אה? דוד רוקד בחדר, מבסוט. שר מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה. מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה תמיד. מצווה גדולה. והוא שר בחדר, מי ייתן לי עבר קיונה, אהוב הציון הקדוש ומנה. מי ייתן לי עבר קיונה, אהוב הציון הקדוש ומנה. נה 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 ומן. נה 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 אומן. יש כאלה ציונים אדוקים, אה, לא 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 לא. זה בוגר. ראתה אותו מיכל בת שאול ככה מרקד, אמרה לו, זה מלך? זה ברסלב משוגע, זה יש לו אורות של רבי נחמן. אמרה, זה, מה זה? זה מלך? זלזלה בו. אומרת הגמרא, מה עונשה הייתה של מיכל בת שאול? שהייתה חסוכת בנים. הגמרא מחולקת אם היו לה בנים ונפטרו, או שלא נולדו לה בנים לעולם. למה? כי את זלזלת בשמחה של תורה. אל תזלזלי באדם שמח. יניב בן משיח שמדבר מגמגם. יש לו גמגום, אבל כשהוא מתחיל לשיר, הגמגום נגמר שם. כשאדם שמח, גם הגמגום והמום נגמרים לו. אל תזלזלו בשמחה, במיוחד שהיא בקדושה ובטהרה. ומי ייתן יניב בן משיח ישיר כל חייו בקדושה ובטהרה. אמן. תראה אדם מגמגם, משה רבנו פעם כתוב בתורה, לא, כל התורה עבול, אותות, הכל פיקס. ראיתם פעם, וידבר משה, לא, למה הוא דיבר? כי כל החיים שלו, כל הדברי תורה שלו, כל מה שעשה, הכל היה בשמחה ושירה. ואז ישיר משה, ושאתה שר ואתה מגמגם, אין גמגום, כי אתה שר. בית שמש, אהובים שלי, קהל קדוש, שם יזכה אתכם, לכל הברכות שבתורה כולה. כל אשר תעשו ונעשה נצליח. השם יברך אתכם בכל מילדי מיטב. מי זה מארגן הערב פה היום? מי זה ארגן את הערב הזה? אתה עושה עליו או עליך? בסדר, שיעור טוב, לא? נחמד. התחזקתי אני. אני אשמע את זה הבית, אני אתחזק מזה בעזרת השם. אני מקווה לקיים את מה שאמר רונן ככה בשיעור הזה שאתה אומר עכשיו. אני אקרא כפרה עליך, איזה איום, זה היה אדם, ברור כפרה עליך. בית שמש, קהל קדוש. מי שתעסק בת השיעור הזה כשהוא יצא, 050-63-222-63. לשלוח הודעה, צרפו אותי שם ואירי, בעצרתם צרפו אתכם. קהל קדוש, תכף אני אקדיש את כל השמות האלה בסוף. אני מודה לכם, אוהב אתכם, שמח שהגעתם, הייתם, נשארתם, שמעתם, ובעזרת השם תיישמו להיות בלי הכבוד, להיות כלילים, לא להיות כבדים, להיות עם ענווה, בלי גאווה, לא גאוותנים. וקצת מילה דשטותה, שניקח הכל בשמחה. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות צריך, לפיכך הרבה עם דרום מצוות שנאמר, אדוני יחפש למען צדקו את גיר תורה ויאדיר קדיש. נפשי חוילס אבו סייחו
Thank you.